משאל עם. אנחנו עם העם. אתם העם. מה אתם הייתם עונים? אתם איתנו ערוץ 20 משאל עם, אנחנו עם העם, לא עם פרשנים של עם, לא עם סוקרים של עם. פה העם יודע, תקשיבו, יש תשובות ברורות. ואנחנו עכשיו בקניון די סיטי. זה במלא אדומים, זה ירושלים, זה נעים, זה נחמד, ואנשים פה רוצים להגיד לכם בדיוק את התשובות הנכונות, וזה מהיר וזה קל וזה פשוט. והפעם על בנט, ראש ממשלה כבר אוטוטו מעל חודשיים, כבר קוראים דברים, מתפתחים דברים, ורוצים לתת ציון לבנט, רק לראש הממשלה, לא לממשלה, רק לראש הממשלה, מר בנט, ציון בין 1-10, מה העם חושב? ציון טוב, ציון רע, באמצע, ככה ככה. בואו נראה מה אומרים בירושלים על בנט, על כל המהלכים האחרונים, כולל הקורונה, כולל עזה, כולל הכל, משאל עם, ערוץ 20, מתחילים. כאן ערוץ 20, חבר'ה, אנחנו פה רואים אנשים שואלים שאלות. יש לי פה חבר יקר, מה שלומך יקירי? אתה אוכל, גם אני אוכל. כולם אוכלים, אין בן אדם שחי. אין בן אדם שחי שלא אוכל. תמונה. אמא לעודי! תקשיב, מה שמך? הוא אוכל לראיין אותי. מה שמך? לירן. לירן, שאלה קטנה, ואת אוכל, אין בעיה. אנחנו עושים פה איזה מין שאלה קטנה על בנט, ראש הממשלה שלנו. בין 1-10 ציון על התפקוד שלו בחודשיים האחרונים, בכל זאת ראש הממשלה החדש. אבל לא נעים להגיד ככה בטלוויזיה. אני אגיד 3. זה מעט. נכון, זה מעט. אתה צריך להסביר למה, אתה לא יכול להגיד סתם לה. אני אוהב את ביבי. לא, אבל עזוב ביבי עכשיו. אני אגיד לך מה, אני לא כל כך חזק בפוליטיקה. לא, אבל למה 3? אמרת 3, תסביר רק למה. לא כזה אני אוכל. מה, אבל עוד לא קרה לו דבר כזה. לא, תגיד לי באמת, למה 3? אתה אומר דברים ככה מהלב, בוא תראה. אני חושב שהתפקוד שלו לא טוב. הוא לא צריך לנסוע גם, זה לא מכבד, אני אוכל ואני מתרעמים. למה התפקוד לא טוב? תשמע, אתה עסק עכשיו עם המשפחה שלו, עם כל הקורונה גם, הוא לא עושה את התפקיד שלו גם. זה חופש, מה זה? אשתו רוצה חופש, מה, אגיד לה, לא? הרבה אשתו רוצה, אבל תראה את המדינה בקריסה, זו הדוגמה שהוא נותן לכל המדינה. תשמע, יש לו ילדים, יש לו משפחה, מה גם, אבא. נסו לאיזה צימר בצפון. נסו. זה היה טיול? כן, לצפון. אז רגע, אז אתה תומך בו? אני שואל שאלות. אני לא עכשיו קובע, אני נותן לך. אמרת 3, אני מכבד אותך. אתה חייב להסביר למה? אנשים שואלים, נתן 3, שיסביר אבל למה? מה, סתם הוא זורק מספרים באוויר? זה לא חוכמה. אני מתחבר, אני חושב שהוא מאוד דיבורים. אין מעשים. בדיוק. איך עם הקורונה, איך הוא מטפל בקורונה? וואו, תשמע, אני רוב היום בעבודה, אז אני לא כל כך בקיא בכל מה שקורה. אבל הקורונה עובדת טוב, יש התפתחות רחבה. אני לא חושב, אני חושב שהמצב הולך ומידרדר. בעזה. וואו, איזה שאלות, ועוד מעודד. אז עובד טוב, יש קצת מתחמם שם העסק. כן, מתחמם, לא טוב המצב. אין חזית, באיזה חזית הוא כן טוב? אני לא כל כך יודע, לא התכוננתי האמת, הייתי צריך לעשות שיעורי בית לפני השאלות האלה, אבל אני... מה שאתה שומע, זה לא אוניברסיטה עכשיו. לא יודע, אני חושב באופן כללי שהתפקוד לא טוב, ושהוא מאוד מוריד את המוניטין של המדינה, ואני... אבל עוד פעם, אני אישית בגלל שאני ביבי. אתה מתגעגע לביבי? מאוד. למה? מאוד אוהב אותו, מאוד תומך בו, חושב שאין לו מחליפים. אני באמת חושב שמאז שבנט נכנס, יש ירידה בתפקוד של כולם, המצב לא טוב, וזה בא לידי ביטוי גם בכמות החולים שעלתה, חולים קשה, וזהו, זה באופן כללי מה שאני חושב. יש לך קרש עדיין על ביבי, אה? מאוד, אוהב את ביבי מאוד, ביבי לשלטון, בן אדם. טוב, בוא נראה, אולי הוא יכול, אתה יודע, באמת יכול להפתיע איש הזה. מאוד, הוא יחזור. כן. הוא יחזור, אני אעביר את זה הלאה, כמו שאמר, אתה לא מפחד. לא? בנט תשמע את זה, אני לא יודע אם הוא יכול, שייחסת לך. בנט, love you, חיים. מה, מה שמך? גל. גל, גל זה שם יפה. גל ועוד גל. גל, שאלה פשוטה, את הולכת מספר. עושים פה שאלות על בנט, ראש הממשלה נפתלי בנט. ציון בין 1-10 לתפקוד שלו כראש ממשלה, חודשיים כבר, מעל חודשיים, הוא כראש ממשלה, צריך כבר לסכם את הדברים. איזה מספר תתני לו? 0. שמעת, אדוני? 0. תפקוד לקוי בעליל, מה יש לך? איזה 10, איזה... אני נתן לה 10. מה איזה 10? תגיד לי מה, אתה גנוב? ביבי זה 10, ביבי זה 100. ביבי זה 100, בנט זה 0, מה הוא עשה? למה 0? למה כזה חמור? למה 0? כי הוא הכניס עוד נתן, אנחנו נכנסים לעוד סגר בגללו. כי הוא בא ופתח את הכל, וניסה להיות נחמד עם כולם, ו... מה, זה למה? את מאוכזבת ממנו? ברור שאני מאוכזבת. אני לא חושבת שמתאים לו להיות ראש ממשלה. לא כל אחד מתאים לו, והוא לא מתאים לו. ביבי עשה יותר סגר, אבל. את
אתה תקשיב, או שאתה מדבר או שאתה לא מתערב. אתה לא מתערב, תפסיק את זה. אני בא למיקרופון, לא רוצה לדבר. מדבר עם אחרים, הוא כזה מתערב. שקט, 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 לא לדבר. מה זה פה? אני בא לאנשים והוא מפריע, ובא אליו והוא שותק. מה זה הדבר הזה? או שהוא ידבר, או שאתן אחרים לדבר. אז את אומרת, אפס. כן. אפס. אחד משמעית אפס. ביבי הרבה יותר טוב, חוץ משהעם לא בחר בבנט בכלל. תגיד לי, אז מה זה אומר שאתה, הוא יכול לשמוע את זה, הוא יכול להיפגע. שיפגע, מה? לא כולם חייבים לחשוב אותו דבר כמו כולם. זה כמו שהרבה אנשים לא אהבו את... תשמעי, יש לו את הסיפור בעזה, הוא משתדל, הוא משתדל בקורונה, הוא משתדל. בעיה, בסדר, בעזה, בעזה. עכשיו אנחנו, לא יודעת, אנחנו לא שם. אתה מנהל מדינה, לא... אבל הוא נורא משתדל. אז מה? ביבי היה הכי טוב בשביל כולם, זה הסיבה שכולם בחרו בו גם. אף אחד לא בחר, מי בחר בבנט? כמה כבר בחרו בבנט? כמה עשרות אלפי אנשים. כן, אבל לא כמו שבחרו בביבי. ולדעתי, זה לא מתאים בשבילו. לא מתאים? לא. אז אנחנו בעצם אכלנו אותה. כן. יפילו אותו בסוף. באמת? להמשיך? לא. אז מה נעשה? נהיה בלי ראש הממשלה בלי בנט? לא, ביבי יחזור. אה, את חושבת ככה? אז זאת אומרת שאין מה להשוות, הסיפור רק הורה. חד משמעית. טוב, אני מעביר את זה הלאה. תעביר הלאה. תגבי אותי במה שאתה אמרת, אבל. ברור. אם מתקשרים אליי, את אומרת את הדברים, לא הולכת אחורה. לא, אין לי מה ללכת אחורה. אני חושבת שביבי הרבה יותר טוב. זה ידוע, ביבי זה ביבי. לא, אני שואל, בנט באופן כללי, לא בהשוואה לביבי. אם הוא עושה, אם הוא עושה עבודה יפה. אני לא חושבת. אני חושבת שביבי עשה עבודה הרבה יותר טובה, וביבי הוציא אותנו מזה, ו... וזהו. טוב, אני אדבר, אני אעביר את זה הלאה. זה שיר יפה, שמעת שיר? זה שיר יפה. אנחנו כאן במקום של ה-DCT, אנשים מקסימים, מה שמך? בת-אל. בת-אל הצדיקה. תשמעי, בת-אל כבר חודשיים אליהם ממשלתו של בנט, ראש הממשלה המקסים שלנו. אנחנו רוצים לתת לו ככה ציון בין 1 ל-10 לחודשיים האחרונים, שהוא ראש הממשלה בכל זאת, משהו חדש. תני לי ציון בין 1 ל-10, רק ציון שנראה לך שמגיע לבנט על התקופה הזו. 4, 3 אפילו. זה נמוך קצת, תגידי לי, למה 3? למה? תסבירי למה. אני פחות מתחברת אליו. מה הוא עשה? מה הוא אמר? וואי, אני פחות גם מבינה ב... למה? אתה אמר ש... אין לי בעיה, למה 3? אתה צריכה להסביר למה את הציון שלך. כי לפני שהוא היה ראש ממשלה, הוא אמר שעושה הרבה דברים בשביל הקורונה, ולא רואים את זה בפועל. יש טענה שיותר דיבורים מאשר מעשים? כן. כן. וזה לא עובד? פחות. יש איזה תחום אחד שחושב שהוא עשה כן טוב, שבינתיים הוא התחיל לחיות בחודשיים האחרונים, שזה מוקדם מדי כדי לבדוק? נראה לי מוקדם מדי. כן? עד הרגע את לא מבסוטית כל כך. פחות. פחות? כן. זה קצת יכול לפגוע בו מה שאת אומרת עכשיו. לא, הוא ראש ממשלה, ויש כאלה שפחות מתחברים, יש כאלה שיותר, זה בסדר. לא צריך לדאוג, זה פשוט לא מתחברת. לא. יש לו טעם. נכון. הוא לא לטעמך. לא. כאילו, הכרת מישהו, עשיתם דייט 2-3, לא לטעמך. לא לטעמי. חפשת מישהו חדש. ממי את מעוניינת כראש ממשלה? ביבי. טוב, אני רואה אם הוא פנוי. הלוואי שהוא יהיה פנוי. אני אעביר את זה הלאה. תעביר הלאה. תודה רבה, כל הכבוד. שלום לך, מה שלומך, יקירי? בסדר גמור. שמך בישראל. ישי, אבל מה אנחנו עושים פה? ישי, שום דבר קטן, אתה אומר לי מספר ואני הולך. בנט מסכם חודשיים ומעלה של ראש הממשלה חדש, אנחנו עושים עליו ציון בין 1 ל-10 על התפקוד עד כה. תן לי מספר של ציון ואני הולך. 4. אוי, זה נמוך, למה 4? אמרת שאתה מספר והולך. לא, אבל אתה תסביר את המספר, אתה אומר 4 זה מפתיע אותי. קודם כל, האמון נפגע. והדבר השני, עולם הערכי הוא אמור להפעיל את המדינה ולא העולם הכלכלי. זה הפוך, כלכלה מניעה ערכים. הערכים צריכים להתממש באמצעות כספים מסוימים. אצל בנט, פתאום זה נכנס הפוך, ומוכנים לערבב את כל העולם, את כל זה, ולמחוק ערכים. אז לכן הציון הוא נמוך, מה לעשות? צריך זווה בכולך. כן, בהחלט. אתה מתגעגע למישהו אחר? לא, אני מתגעגע לדרך, שלא הצביעו לאנשים, הצביעו לדרך. הצביעו למפלגה מסוימת שידעת מה הדרך שלה, והיו לה מנהיגות, ולא לבן אדם מסוים. בנט אין לו דרך? ראש הממשלה עם דרך? ראש ממשלה גם בנה מפלגה שהדרך שלה היא מעורבבת, ועובדה, רואים, נגיד כמו שיקלי שברח לו,
ועודד אומר לנקות פה, שלא יצא לבית. אין שם אחדות, אין שם אחדות. לא עניין של זה אחדות, אין תפיסת עולם מגובשת, ערכית, אלא פאזל שלא מתחבר גם טוב. קצר רוחני. כן, קצר ערכי, כן. יותר, לא יודע, רוחני. אני אעביר את זה הלאה. בטוח שתצליח. תודה רבה, כל מהכלב. תודה רבה בתיאבון. כל הכבוד. שמחה בישראל. אלעד. אלעד שמוכר, אתה יודע, אומרים, פעם שלישית גלידה, נכון? פעם שלישית. אתה מוכר גלידה. נכון. אלעד, למה אומרים, למה, מאיפה בא הביטוי הזה, פעם שלישית גלידה? חדש לי, עודד. אתה יודעת? לא. למה אומרים פעם שלישית גלידה? אתם מוכרים גלידה. אתם יודעים למה אומרים פעם שלישית גלידה? למה? אתה יודעת? לא. יאה, אספר לכם, חשוב שתדעו את זה. אז בוא, בוא, תקשיב. אני אומר פעם מישהו פעם אחת, איזה קטע רעי, מה שלומך? אומרים אותו פעם שנייה, אמרו לה, בוא נשמע, אם אני אומר את הפעם שלישית, אני אצעק, אייס קרים. אני אראה אותו פעם שלישית באנגלית, אייס קרים. אייס קרים, הפכו לגלידה. כי אני אראה אותך פעם שלישית, אני אצעק, אייס קרים. אייס קרים, פגלידה. עכשיו, תקשיב, עכשיו שאלה ראשונית, אלעד. בנט חוגג ראש הממשלה, מעל חודשיים ראש הממשלה. אנחנו עושים... חוצפן הבן אדם הזה. למה חוצפן? מה קרה? שש מנדטים עלה לראשות הממשלה, מי בחר בו בכלל? שישה מנדטים. מה, זה כלום אחי. זה כמה אנשי, אלפי אנשים. השם ישמור. תשמע, אז עכשיו אנחנו רוצים לראות ציון בין 1 ל-10 עד כה על התפקוד שלו. מינוס 10. די, אתה עובדי קשוח, למה? אחי, קשוח צריך להיות בחיים עם בן אדם כזה, כמו בנט. למה, אתה מוכזב? גם אני וגם הבוחרים שלו, לא רק אני. מה, הוא לא בסדר? ממש לא. הוא לא ראש השנה טוב? לא, עוזר לנו בשיט. מה, באמת? עד כדי כך? לא, עזוב רק איך הוא נבחר. בוא כבר נבחר, הוא כבר ראש הממשלה. איך הוא מתפקד? מה קרה עם החייל הזה אתמול? אם הצבא שלנו היה מגיב כמו שצריך, לא היה קורה... אבל בקורונה הוא טוב, הוא לא סוגר? ממש לא, רק עלה. ראית מה ביבי היום העלה לפייסבוק בצהריים? לא, לא ראית. של בנט, מי שהוא התחיל? ומה זה אומר? שהאגף... התחלואה רק עולה משבנט הגיע לשלטון. אז מה זה אומר? שלא מטפלים טוב בקורונה. הוא לא מוכשר להיות הממשלה? ממש לא. תשמע, הוא יכול להיעלב מהטקסט הזה עכשיו שחור. בנט. ברוך הבא לעולם, בוקר טוב. כן, אתה כועס. ממש. טוב, אני אעביר את זה הלאה, אני אשמע, אני לא יודע איך זה עובר. תשמיע, אבל... תעביר הלאה, אני מאמין שהרבה חושבים כמוני. לא, יש לו מעט, אבל תשמע, בכל זאת הוא ראש ממשלה, אתה יודע, צריך לראות איך אנחנו מטפלים בו. אנטונו אפס, אנטונו אפס. פחות. וואי, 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 אתה קשוח. מינוס אחד הוא יכול להיות. אני אעביר את זה הלאה. כן. Okay. תודה. מה שמך? עדן. עדן? וואי, איזה שם יפה זה, עדן. עדן. תני לי ציון לבנט בין 1 ל-10 לתפקוד שלו כראש הממשלה. 3. למה 3? למה כזה נמוך? לא התחברתי. למה לא התחברת? מה, הוא לא נחמד? לא שהוא לא נחמד. כלומר... דווקא גם עם כיפה, דתי, הוא נחמד מאוד, יש לו ילדים, הוא אבא נחמד. בסדר, בתור בן אדם אני לא מכירה אותו, אני מכירה אותו בתור ראש ממשלה. ראש הממשלה, הוא לא טוב, הוא לא עושה פעולות יפות? למה, מה הוא עושה לא טוב? תראה את המצב, מה, הקורונה עולה, התחלואה עולה, הכל עולה. מה, זה קשור לקורונה, מה זה קשור אליו? אם הוא היה פועל אחרת, יכול להיות שלא היינו ככה, לא יודעת. לא התחברתי, אני בכל מקרה בעד ביבי. אה, לביבי את מתחברת? כן, מאוד. כמו כאילו שאומרת, בנט הוא לא הטעם שלי, אבל ביבי דווקא כן. אולי ביבי תפוס, אני לא יודע. טוב, אני אעביר את זה הלאה. תעביר. אנחנו חייבים להעביר פרסומות, תעביר לפרסומות ואני ממשיך. תגיד, עכשיו פרסומות. עכשיו פרסומות. איזה מרגש היא עשתה את זה. אחד מהיפים. פרסומות וחוזרים. חזרנו פרסומות ואנחנו כאן עם משפחה מקסימה. מזכיר את עצמי פה עם 400 ילדים. כל הכל, מה שלוחה? תודה, בסדר גמור. שלוחה בישראל? אושרי. אושרי, אשתך מבסוטת שאתה לקחת את הילדים ככה? כן. חעוף מהבית, קח את הילדים את השקט. לא, לא, היא גם בעבודה, ואנחנו... מבלים. מבלים, מה שנקרא, מס שתיקה לילדים, או בשמו אמיתי, גלידה. אייסקרים. אייסקרים, כן. תגיד לי, מה אתה אומר, אם אני אתן לך שאלה על ראש הממשלה בנט, לתת לו ציון בין 1 ל-10 על התפקוד שלו בחודשיים האחרונים? הציון יהיה נמוך, מאוד נמוך. תן לי מספר, אני לא יודע מה זה נמוך. אני מניח באזור ה-3-4. למה? 3 או 4? 3. אבל למה 3? למה? מה קרה? תסביר לי. לפני שאני אסביר, אני רק אומר, למרות שאני לא תומך בממשלה ומעולם לא הצבעתי לבנט, אני עדיין מצפה שהם יצליחו, מקווה שהם יצליחו, כי הצלחתם זה הצלחתנו, ויותר חמור, הכישלונות שלהם זה גם מיד הכישלונות שלנו. אז אנחנו מסכימים במילה במילה, בוא תסביר לי אבל למה 3?
קודם כל השותפים, הוא כעצמו, לפי דעתי הוא מתאים להיות ראש ממשלה, אם כל הממשלה שלו תהיה מהצד הימני, אבל ברגע שהוא חבר לשותפים שהם פחות טבעיים, אז זה מאוד בעיה, הם יכולים תמיד למשוך אותו. זה שהם ממשלה לא גדולה, בכל רגע נתון, כל מפלגה יכולה לבוא ולאיים ולהגיד, אם לא תיתן לנו את הדרישות שלנו, שבדרך כלל זה יהיו דרישות שלא מתאימים עם הרוח של האישית של בנט. הוא טוב, הכוורת מסביבו לא טובה. חד משמעית, בנט. עכשיו אני שואל אותך עליו, לא על הכוורת שלו. בנט כבן אדם, הוא בן אדם מלח הארץ, בן אדם מעולה, בן אדם טוב, ציוני אמיתי, שירת בצבא. או לא בקונסטלציה הזו. כראש ממשלה, עם הסדר הזה של כל המפלגות שעומדות לצידו, ודאי שלא. אני בטוח שכל הימנים יסכימו שהוא כבן אדם יכול להוביל את המדינה. אם כל הממשלה שלו תהיה מאותו כיוון. רק שלוש כרגע. כן. טוב, אני מעביר את זה הלאה. בבקשה, הלוואי וזה יעשה שינוי. אמן. טוב, תודה רבה. לא שינוי המפלגה, כמובן. לא, אני אדבר על זה. 100%, כל הכבוד. גברתי, שנייה, אל תשבי. שנייה. מה שמך? עירית. דמדי פה בצל, בואי לצל, כי את לא, לא, אבל לא פוליטיקה, לא פוליטיקה בכלל, איזה פוליטיקה, מי זה פוליטיקה? אכפת לי פוליטיקה. אנחנו רק עושים, אני מאוד מכיר ורוצה להגיד מילה קטנה לראש הממשלה שלי, בנט, עליו אני מדבר. זה לא פוליטיקה? בנט בן אדם פוליטי, הוא נולד פוליטיקה, הוא נולד בימים, ילד, אבא, בעל, ילדים. הוא כבר חודשיים ראש הממשלה בכל זאת, אבל הוא לא רק אבא. זה אבא כבר שנים. איזה ציון נתן לו בין 1-10 על הפעילות שלו כראש הממשלה? עכשיו? כן, על החודשיים האחרונים. מעל חודשיים. וואו, אני לא יודעת, אני... תזרקי סתם מספר בין 1-10. אני אגיד 6. אבל תסבירי, 6 או 7? 7. אז למה 7? למה כמה? תסבירי למה 7? את לא יכולה לסתם לזרוק מספר. אני מרוצה, קצת הפתיע אותי מה שקרה, שהוא ככה עלה, אני יותר מהצד הימין של המפה, אבל הוא פועל בסדר, הוא באמת רוצה לקדם דברים טובים. לא רע. הקורונה, בחזית מול הקורונה בסדר? יש קצת חוסר שליטה כרגע, אבל אני מאמינה שזה לא... מה עם עזה? איך הטיפול בעזה? שאלת אותי המון שאלות. אבל את אומרת 7. 7. כאילו עם צ'אנס שזה יהיה בסדר. יהיה בסדר. את מאמינה בו? אני מאמינה שיהיה בסדר. לא מתגעגעת לקוטמים? אני יותר מהצד הימין של המפה, אבל יהיה בסדר. יהיה בסדר, נכון? כן. אני מעביר את זה הלאה. תעביר את זה הלאה. טוב, אז תגבי אותי, אם ישאלו אותי, אז אומרת שזה נכון. כן. כל הכבוד, שנה טובה. כל הכבוד, תודה, תודה רבה. יהודה. יהודה הצדיק, מה קורה, יהודה? ברוך השם. מילה קטנה, אני יכול לשאול שאלה על בנט, על ראש הממשלה. למה? לא, ציון בין 1-10, ציון, איך הוא היום... 0-0. מה? למה אתה אומר 0? זה פוגע. למה 0? הוא לא טוב? לא. למה? יש לך הסבר ל-0 הזה? חווינו את המקום, פעם ראשונה אנחנו פה. אז דיברתי על המקום, דיברתי על בנט, ראש הממשלה. בנט! קצת מזה. אני חבר שלו. שיחזור מאיפה שהוא בא. אז הוא אומר אפס בעלך, למה אפס? בנט? הוא לא אמין פשוט. אבא, שהוא לא אמין? כן. אפס כי הוא לא אמין? לא. בואו, שלא ייפגע, אפס הוא יכול להיפגע. מה? שיפגע. כמה, את גם אפס? כן. שיפגע? כן. אני מעביר לו את זה. תעביר לו, בכיף. הוא לא מתפקד טוב? לא כמו ביבי. מתגעגעים לקודם, אה? מאוד. טוב, עכשיו הוא עסוק, הוא לא יכול כרגע. זה קשור את בנט גם משהו. יגיע הזמנו. טוב, אני אדבר עם זה, אני אעביר לו את זה הלאה. תודה. מה שמך? הלאה, אפי. אפי, הוא חמוד, אפי חמוד. אני אוהב את אפי. אפי, אני אוהב אותך. תודה, גם אני אותך. אותי, אפי. אפי, אני עושה כאלה שאלה על ראש הממשלה בנט. הוא כבר מעל חודשיים ראש הממשלה, אני רוצה ציון בין 1-10 לתפקוד שלו כראש הממשלה. הייתי מביא לו 8. איך, הרבצת? כן. אתה צריך גם להסביר למה. קודם כל גם בחרתי בו, נתחיל עם זה. אתה מרוצה ממנו? אני מרוצה ממנו. למה מרוצה? מה הוא עושה? הוא עושה עבודה בשקט. הוא לא מתלהם, הוא לא עושה את זה ברעש. הוא מנסה לאחד את כל המשרה, שזה בעיני הדבר הכי חשוב שאפשר. אוקיי. הוא מנסה לעשות את מה שאפשר כדי למנוע את התחלואה, וגם לא להקשות על הסגרים, עם אנשים, עם עסקים ודברים כאלה. בצורה בסדר. יש כוונה טובה לממשלה. אני מקווה שהיא תחזיק מעמד ושהכל יעבור בשלום בעזרת השם. יש טענה שהקורונה קצת עלתה מאז שהוא ראש הממשלה. עלתה, אבל צריך להבין גם שזה לא הכל תלוי בו. יש וריאנטים, יש... גם שעכשיו בעזה עכשיו קצת מפריעים לנו לחיות. נכון, מפריעים לנו, אבל אנחנו ננצח אותם, כמו תמיד. בנט, הוא חזק, הוא עושה את הדבר, הוא יודע לטפל בזה. אני שמח עליו, יש לנו צבא חזק, ויש לנו רמטכ"ל איכותי, אני בטוח שיהיה צריך לעשות את הדברים בצורה הכי טובה. אתה מבסוט ממנו.
אני מבסוט מהמדינה שלנו ועל כל עם ישראל בכללי. אני יכול להעביר לו את זה עד את כל הטקסט הזה שאתה אמרת? ברור, בשמחה. מאוד אשמח. בשמחה ובאהבה. מה שלומך, אדוני? ברוך השם, תודה. שמך בישראל? רפאל עובד. רפאל, איפה אתה עובד? אני לא עובד, אני גמלאי של הצבא. אתה לא, אתה רפאל לא עובד. לא, אני השם זה רפאל. ולא עובד. רפאל לא עובד, תקשיב לי. כן. מה הציון שלו לבנט בין 1 ל-10? התפקוד שלו כראש השאלה? הייתי נותן לו 0. היא נתנה לו עכשיו 7, אתה נותן לו 0? אני אגיד לך למה. אני אוהב אדם. אדם, פוליטיקה זה דבר שהוא לא כל כך אמין, זה ידוע מאליו. אבל לעשות את מה שהוא עשה לגבי הדתיים, דחק את המדינה, נתן לערבים, מה שאף אחד לא חשב, ששבעה מנדטים ייתנו את הדבר הזה, מחק את עולם הדת לגמרי, מדינת היהודים, הוא שם אותה בצד בכלל. הוא בעצמו דתי. אני אכבד את הדת שלו, איש איש באמונתו יחיה. אבל זו מדינה של יהודים, אבל אני חושב שגם אם הוא היה מסתכל קצת קדימה, ולא בשביל לשבת על כיסא, להיות ראש ממשלה בשביל התמונה, זה בעיניי פסול לחלוטין, חד משמעית. אז מה אנחנו... רוצה את הדבר, הבן שלך אומר שהוא רצה. זה שהוא אמר שהוא רוצה לשבת עם הדתיים, זה רק בשביל התמונות מסביב. אתה לא מאמין לו. אני ממש ממש... אתה מוכזב. אני חושב שכל המדינה מוכזבת ממנו, לא רק אני, חד משמעית. שיקום ויגיד היום בוא נלך לבחירות ונראה איפה הוא יהיה. שיעשה את זה, חד משמעית. וואו, זה מצב לא טוב. חמור מאוד אפילו הייתי אומר. אם להביא תקציב... תשמע, הערבים, אנחנו צריכים לחיות ביחד, אין לי בעיה עם זה. אבל להביא להם תקציב של כל הביטחון לטובתם, שלא היה קיים בהיסטוריה שלנו בכלל, והוא לא קם נגד אחמד טיבי, שדחף את החייל שם והתבזה בחייל, והוא ישב בשקט, אני חושב שמקומו לשים את המפתחות וללכת הביתה, חד משמעית. אני לא רוצה לפגוע בו, זה יכול לפגוע בו, שאמרת. במי לפגוע? בנט גם, אמרת דברים קשים. אם אמרתי, תגיד לי, הוא פגע בנו, בזה שהוא אמר שהוא לא יישב ויצא בהצהרות והוא חתם, ועצם העובדה שהוא יקין את הממשלה הזו, אני חושב שמקומו לא להיות פה. שישים את המפתחות, או שיגיד, חבר'ה, אני חוזר בי, שילמד מהדרך ארץ של בני גנץ, עם כל הכבוד, קצת, קצת תרבות. אני אעביר את זה הלאה, אני אעביר לו את זה הלאה. אשמח מאוד גם שישב איתי. אתה עומד, אתה עומד, אתה עומד, אתה עומד, אתה עומד מאחרי מה שאמרת. מילה במילה. נותן לי גיבוי. גיבוי מלא. טוב, אז רק, אתה יכול להעביר רגע למעברון של התוצאות, ואז אני אראה את התוצאה שהוא קיבל? עכשיו זה החלק הסופי, אתה אומר, מעברון תוצאות, וכל הקהל בבית מקבל תוצאות סופיות. אין לי בעיה שיקבלו את התוצאות הסופיות כמו שצריך, שבנט מקומו, באמת, הוא יכול להיות בממשלה, חס ושלום לא מזלזל. הוא יוציא נמוך עכשיו. מה זה? הוא יוציא נמוך עכשיו. מההתחלה כבר יש עוד הציון נמוך. הוא עכשיו חד משמעית בשביל התמונה. למה? בעוד כמה שנים הייתי ראש ממשלה, אבל זה לא נכון, ראש ממשלה צריך לתפקד. ולא להיות, אם עצם העובדה, אני אקח עוד משהו, את השם של החייל שנפצע כרגע אפילו לא יודע את השם שלו. חד משמעית. הוא שכח, זה קורה. אין שכח, חבר'ה. כמה פעמים הוא קורא לבן שלהם שוכח את השם שלו? ראש ממשלה, יש לו זיכרון הכי טוב שיש וצריך להיות פעיל. זה לקודם היה. 24-7, ביבי, תאמין לי מלך ישראל, חד משמעית. אני מעביר את זה הלאה. בכיף. אז חבר'ה, מעברון תוצאות, ואנחנו הולכים לתוצאה סופית, לעוד כמה קיבל בנט בין 1 ל-10, פה בקניון די-סיטי, אל תלכו לשום מקום. שלום לכם, ערוץ 20, אנחנו עם התוצאות הסופיות והמשוקללות, כאן בקניון די-סיטי. ושימו לב, דיברנו על ראש השולה בנט, נתנו ציון בין 1 ל-10 לתפקוד שלו, כראש השולה, בכל זאת חודשיים כבר באוויר, כמו שאומרים, עושה, נותן בראש, אז שאלו פה כל אחד, לא כולם מירושלים, מכל הארץ באים לקניון די-סיטי, כולם אמרו מספרים, זרקו באוויר, חיברנו, שקלנו, חילקנו, והנה התוצאה הסופית והמשוקללת שנפתלי בנט מקבל כאן ראש הממשלה במלא אדומים. שימו לב, הוא מקבל כאן היום בין 1 ל-10. 3. רק 3. זה ציון מאוד נמוך, זה מתחת ללא מספיק, זה לא עובר בעליל. העם לא מאושר, העם חושב שזה עוד חסר ניסיון, שיש הרבה מה לעבוד, שהכל התחיל בתרמית, ואין חיבור מה שאומרים. זו המילה שאת שמעתי אחרי הרבה היום, לא מתחברים אליו, לא מתחברת אליו, לא מתחבר אליו. אי אפשר להסביר את זה, זה כנראה משהו אנרגטי, אבל אין חיבור. אנשים מתחברים לנשברים, פה אין חיבור בינתיים. מקווה שהחיבור הזה יקרה בקרוב, כי בינתיים העם לא מתחבר, רק 3 לראש הממשלה בנט, מקווה שזה ישתפר בעתים, כי לא, אנחנו בצרות. אז זה היה עד היום, ראש הממשלה, מחר נהיה עם שעות חדשות, משאל עם החדש, ערוץ 20, 5:30, להתראות.